מה שמוביל אותי לטרנדים ולמגמות החדשות, שאספתי מהרבה מאוד אתרי טרנדים שכותבים על הנושא, וניסיתי לראות מה לדעתי, מתוך אותם טרנדים שבדרך כלל מובילי דעה בעלי שם בעולם כתבו, למה אני מתחבר, מה נראה לי הגיוני. ואני אספר לכם על הטרנדים האלה בעקבות נסיעה שלי ללונדון, בעונת הסיילים של אחרי הקריסמס. אשתי אמרה לי, יש הריון, עוד מעט מקורקעים, סיילים. נזכר בך, אשתי היקרה, מה שאת אומרת? נוסעים לסיילים. אני שונא שופינג. אין, אי אפשר לתאר את זה. כמה שאני סובל בשופינג, ואתם לא מבינים את זה בכלל. זה סיוט. אבל, לונדון יש בה עוד קצת דברים, כתבתי סטטוס, מה לעשות? כמו שסיפרתי לכם, שאלתי את החברים. וכל הנסיעה שלי ללונדון הייתה מבוססת על העצות שקיבלתי מהחברים, וכל הסיפור שלי על טרנדים מבוסס על החוויות שצברתי בנסיעה בלונדון. והטיפ הראשון שקיבלתי ממירי ברגר, שאמרה לי, תקשיבו, תלכו להצגת פריסילה מלכת המדבר.